Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית מבצעת גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. בוקר טוב גולן. בוקר טוב שחר סגל, מה הולך? עוד אותו שבועות רשת הסופרמקט עם קשת טעמים עלתה בשילוט חוצות לדעתי פעם ראשונה אם אני לא טועה, שלושה שלטים שונים ומוזרים. תראו, באחד יש תמונה של גבינת צ'דר והכיתוב, שימו לב, הכל בצ'דר. בשלט השני תמונה של גבינת פטה עם הכיתוב לפטה פתאום, ולכינוח יש שלט שלישי עם התמונה של גבינת גאודה, ושימו לב מה כתוב, העונה החדשה של גאודה. כאילו דחקות, זה אפילו לא משחקי מילים. לא הבדי, אבל זה שלישי אותו. העונה החדשה של גאודה, כאילו כמו העונה החדשה של פאודה לדעתי. נראה לי הם כאילו סתם, מה ואז חג שבוע צמח בקטן, כאילו לא, מה זה יהיה בצ'דר? אין כאילו סתם, כאילו באמת, כאילו אני חבל לי שזה נגמר בשלושה סוגי שלטים, כאילו בקלות אני תופר להם פה עוד איזה כמה, הנה למשל בשלוף עלק בשלוף מיום רביעי. הולכה מסורבלת גם אל הפאנצ'ים שהוא כתב. אנחנו פרמזן אדיר. אופה! אוקיי. לא, אוקיי, תתלהבו יותר. שחר, שילמד פה. וואו, גולן, וואו. אביעד היה ברצפה. בן אדם, אני עובדת בלכתוב דברים, אנחנו משקיעים יותר זמן. רוקפור אנד רול. וואו. לא יודעת. טוב, אני לא אמשיך לשלישי. לא, תן את השלישי, בטח השלישי זה זה. השלישי זה זה. מוצרלה רלה, תגידו לי מה קורה לה. אתה לא דייקת בבריף, אני צר לי, כן? הם השתמשו כאילו בשמות קצת אחרת. זה מה שקשת העמים עשו. לא, אתה עשית משחקי מילים כאלה עם השמות. הם יהיה בצ'דר, זה לא בדיוק. לא, הפאודה? הפאודה, כן. אבל גם הם לא נגעו ב... וואו. כן, תראה. טוב, מה? דבר. קודם כל, העובדה שאנחנו מדברים על זה עכשיו, זה אומר שזה עורר איזושהי תשומת לב. אני מניח שמותג שמפרסם פעם ראשונה פרסום חוצות כזה, רוצה שיתעכבו על זה ושנייה, כי אני למשל לא הכרתי את הקשת טעמים עד שדיברת עליהם עכשיו. וואלה. הגזמת, זה שיר מאוד ידוע ברדיו. שיר? זה פרסומת שאצלם? בטח. זה שיר מאוד ידוע ברדיו. לי בלוק במוח. לא ידוע כמו ה... מה שיר מאוד ידוע? לא הבנתי שם. קשת העמים. מה קורה לכם? שינגל. זה שיר ידוע ברדיו. טוב. נכון. בביצוע שלי זה בכלל כאילו מאוד מאוד טוב. לא, לא, עשיתי זה טוב. עשיתי זה טוב. נכון, משהו כזה. מה זה? חברים, בואו נתקדם. אם כבר אנחנו בדחקות, זה בוקר של דחקות, שימי תבורי. בפרסומת של שופרסל, הוא עומד במעדניה, הוא מבקש מהמוכרת, שימי לי 100 גרם צהובה, שימי לי 200 גרם צפתית, שימי לי, כאילו, לא יאמן. עכשיו, זה היה חכם אם בסוף הוא נגיד היה אומר לה משהו כמו, יופי, עכשיו אני משודר לחג, ואז היינו מבינים שכאילו יש לו דפקה עם הסין, אז הוא אומר, במקום שימי לי, שימי לי. לא, זה על ריכוז עצמי, זה מצחיק. כן, אבל לא יודע, זה כאילו אין פאנץ' פה, מה זה שימי לי? אתם מכירים את הבדיחה הזאת על שהעמידו כתב עם מצלמה בשדרות רוטשילד בתל אביב? גבינת תבורי? אהבת? בום, בום, ככה, בום. הכתב שדרות רוטשילד, כן? כן, הוא עומד בשדרות רוטשילד הכתב עם מצלמה, והוא שואל עוברים ושווים, איך אומרים, שדרות רוטשילד או שדרות רוטשילד? וכולם טועים ואומרים שדרות רוטשילד, שדרות רוטשילד, עד שמגיע איזה מישהו, אומר לו, אדוני, איך נהוג לומר, שדרות רוטשילד או שדרות רוטשילד? אז הוא אומר לו, שדרות רוטשילד. והכתב מתלהב ואומר לו, כל הכבוד, אדוני, איזה יופי, סוף סוף. מאיפה אדוני? אז הוא אומר לו, אני מבר סבע. בר סבע, כן. למרות שזה הצפוי, זה מצחיק. לסיום. לסיום, אפשר לדבר על הפרסומת של נועה קירל ל-YES? לא יודע אם נספיק, מה... אני אגיד קודם. כן, בפינה שלך, בבקשה. כן, אני כאילו... לא יודע, אני מאס לי מאלה, באמת. מהגרנדיוז?
מושקע, ועוד פעם שיר, ועכשיו לקחו את לדה סיינשיין, וכאילו השיער, וכל האלף ואחת סצנות ולוקיישנים, ולא יודע. תראה, לא יש יודע, פה משהו יותר מדי, נורא כאילו מתוחכם, עם מודעות עצמית, עם זה שכאילו נועה קירל, היא בשיר שיער, הווייטנאם, הפציפיזם וכזה, והיא כאילו חיילת. כולם יודעים איפה היא משרתת, וכולם איפה שרתת, והיא בעצמה מתייחסת לזה בפרסומת, שאומרת, יאללה, 5:30 נגמר, וכאילו האוטובוס הזה של המסלול סלב, שהיא הולכת אליו, הוא כאילו הכי רחוק במלחמת וייטנאם שיכול להיות. נכון. ועדיין גם המודעות העצמית, לדעתי, לא מצליחה לנצח את ההשתנה מהמקפצה. ועם דגל ארצות הברית כזה מאוד בולט על המדים, כדי שחלילה לא יחשבו שהיא מבזה את מדי צהל או משהו כזה, נראה לי. בטח לא קיבלו אישור. ולא קיבלו אישור מן הסתם, והיא חיילת. יש שם איזה מין מערבולת כזאת פנימית ששוקעת לתוכה. אני חושב שאתה צודק. בוץ, היית אומר בוץ, שהיא שוחה בתוכו. כן, הבוץ הווייטנאמי, יצא לכם טוב. מינו הקירל, סלב אחר בחצי דקה האחרונה שיש לי, דקל וקנין, לקחו אותה לפרסומת. שמעתם על זה? לא. לקרטיבים של לא קרטיב, כן, גלידות פלדמן. פלדמן, כן. גלידות פלדמן, יש לו כזה כיסא, כמו שמשחקי הכס, רק שהכיסא עשוי ממקלות של אבטי גדולים כאלה. והוא שר שם, פלדמן, יא פלדמן, איזה מין עולם, 10 ב-10 יותר זול מחינם. מה, לא מצחיק אותך? לא, מעציב אותי קצת. למה? השימוש? כי זה לא בונה מותג. את המותג דקל וקנין, אבל אבל פלדמן זה מותג שקצת הייתי מצפה ממנו לא יותר. בסדר, מישהו שבטוח היה לוקח. שנייה, שים בצד את כל הסוגיה, כבדת המשקל של השימוש בילד, אולי ניצול של הילד וכזה. כן. ו כרגע, זאת אומרת, מבחינת זיהוי ההזדמנות, יצא לי לא טוב עם המשפט הקודם, בסדר, לא התכוונתי, די, עכשיו את סתם, שמת על זה אצבע, שמת על זה אצבע, שתקתי, שתקת, עשית פה פרצופים, עשיתי פרצופים, לא אמרתי, כי אמרת כבדת המשקל, מה אני חושב? צריך להגיד את זה עכשיו, אם מי שהבין, הבין, די. איך נפלת והיא רוכבת לך. מה זה רוכבת? רוכבת, גם אתה. לסמוך עליה בסנק רב? ישבתי בדומייה. אבל איך אתה אומר דבר כזה? כי דווקא כי אני נקי. היא כבדת משקל. כי אני נקי מהלג. אני רואה את הבן אדם כבן אדם. לא היה פה שום דבר בכלל. אבל תודה שחר. יום גשום. בקיצור, יאללה. יאללה, חברים. ביי גולן, תודה. ביי.